שלום, אני אדבר עם יוסף. כן, במה אוכל לעזור? שלום יוסף, אני מדבר שמואל מתחנת הרדיו המקומית. תנו לעבוד עליך, האם אתה מוכן שנעבוד עליך? כן, למה לא בכיף, אבל למה אתם אומרים את זה ככה, לא? אמורים להפתיע אותי? אז תשמע לי טוב יוסף, אם אתה לא רוצה שאני אעבור על המקום שאתה נמצא בו, תפוס עליך איזה בלט, תדפוק לך בתוך הראש, יהיה לך להירגע. אדוני, אני מצטער, אני חייב לנתק, ביי.